חבר אל חבר, שם דמות מרקן, זו דמות תליצה, נה נה נה. כולם. שמש עולה, יורד גם הלב, אך הליצן עוד ממשיך וצוהל. שמש עולה, יורד גם הלב, אך הליצן עוד ממשיך וצוהל. קטן וזהיר הוא, נראה מול היתר, אך עת לפירה הוא. פורץ הקהל, בתשועות חלף פתע, לכבוד הליצן, נה נה נה. כולם. שמש עולה, יורד גם הלב. דוליק למשל היה חבר ידידו הטוב של בני ברמן, נכון? באותה תקופה. זה הרי פיקוד צפון. אנחנו הבנו לו את הלוויה.